וזהו, חברים, אנחנו מתחילים. אנחנו מתחילים. בואו נרים קצת. אפשר? אפשר רגע? אפשר קצת להרים? אפשר להרים קצת? תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. חברים, ערב טוב. למי שמכיר ולמי שלא מכיר, מי שלא מכיר, נעים מאוד, אני אבי צדקה, אני הבעלים של דוקטור לינקדין, וכמובן שותף פה עם זיו. אני רוצה להגיד דבר ראשון, קודם כל, זה אמת, יש לנו פה אולי עוד שתיים שהצטרפו, רק שאנחנו רוצים להגיד קודם כל תודה רבה. באמת לכל מי שהגיע, אנחנו זיו מנהל את זה כבר שנים, אני בשנה וחצי האחרונות ככה אנחנו ביחד ושילבנו כוחות, ואנחנו רואים, תקשיבו, זה כבר שנה וחצי, אנחנו עושים מפגשים פעם בשבוע, זאת אומרת זה שבוע שזה ימי רביעי ושבוע שזה ימי חמישי, ואנחנו רואים את זה באופן קבוע, תירוצים של השנייה האחרונה. תירוצים, היום אדווה, בחורה סופר רצינית, באמת אין דברים כאלה, באה, שולחת, מאמתת, זה היום, זה פה, זה שם. יש, אין דברים כאלה. חובה, חובה, זה מקצוענות, בואו נדבר על זה, אני מחכה כבר להרצאה, ואני אומר דבר כזה, יש כאלה אנשים שאמת שומעים, אומרים, וואה, אני רואה את עצמי כבר מול קהל, ואני תן לי, אני רוצה לעשות את החומרים, אני רוצה להיות שם, המטרה שלי זה לבוא ולהרצות ולהוביל, ולהיות מותג ולהיות אוטוריטה, מגיע רגע האמת, שומע, החתול שלי, הכלב שלי, הזה שלי, אכל לי את השיעורי בית וכל מיני דברים כאלה, אז אנחנו מכירים את זה וחיים את זה, ובסוף יש פה איזשהו הבדל בין כאלה שהם מגיעים ומתמידים ומופיעים, לבין כאלה שהם נשארים באזור נוחות, לא עושים את הצעד, לא עושים את הפעולה, ואנחנו רואים את זה כבר שנים. אוקיי, אז באמת על הדבר הזה, אני אישית רוצה להגיד תודה רבה, אני מעריך את זה, אני רואה בזה ערך, בלבוא, בלהופיע, בלהמשיך. גם כשלא נוח. רואים קהל, לפעמים זה לא נוח. זה לא מרגיש טבעי. אוקיי, אני מרגיש שלא יותר טבעי בפגישה של אחד על אחד. יותר טבעי לי, יותר טבעי לי בטלפון. פתאום קבוצה של אנשים זה כבר אחרת. תהיה איתי, זה נקודה חשובה. אז חבר'ה, קודם כל, תודה רבה. תודה רבה, זה מוערך. באמת, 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 מכל הלב אני אומר את זה. תודה רבה, זה לא ברור מאליו בכלל. בכלל, בכלל, בכלל.